שלום, הגעתם לסרטון של פאזל פוזנר. אם אתם רוצים שאחרים ישתמשו בשיטות שלי, אז תשתפו את הערוץ ותסמנו לייק. עכשיו, ככה, היום נלמד איך להיות בלתי מנוצחים ב-X עיגול. כן, כן, יש שיטה שבה לא תוכלו להפסיד ב-X עיגול. זה פרוברלי יהיה תיקו, ויש סיכוי מאוד גבוה שתנצחו. אז, נתחיל ב-X. כשאתה מתחיל ב-X, השיטה אומרת ככה, לא משנה באיזה פינה אתה שם, עליך לשים בפינה. והעיגול חייב לשים באמצע, ותכף אני אסביר למה כל מקום אחר הוא לא מצליח. נתחיל מהמקומות האלה. שימו לב, כל אלה אותו דבר. נגיד ואני שם פה. אז אתה שם כאן, מונע ממנו לעשות את זה, ואז יוצר את המזלג הבא. ואתה ניצחת. אותו דבר אם אתה שם כאן. זה ככה, חייב לחסום אותך, אחרת הוא מפסיד. שם כאן, ויש מזלג. בסדר? כרגע הוא לא יכול לשים או כאן או כאן. שימו לב. אם אתה שם כאן, והוא שם, לדוגמה כאן, אתה עושה בדיוק את אותו הדבר. אתה שם כאן, הוא חייב לחסום, ואז אתה שם כאן מזלג, והוא מפסיד. אותו דבר, אם אתה שם כאן, והוא שם כאן, שם ככה, ככה, שם מזלג והוא מפסיד. ככה, בארבעת אלה הוא לא יכול לשים בהם ולנצח. בוא נראה מה קורה אם הוא ישים באחד הפינות. אם הוא ישים באחד הפינות, אתה יכול שוב לעשות בדיוק את אותו הדבר, לא רגע. אתה יכול לעשות בדיוק את אותו הדבר, רק שאתה מתחיל מכאן. ואז כשהוא שם עיגול, אתה חוסם אותו כאן, ויש מזלג. אותו דבר לגבי זה, שאם אתה שם כאן, הוא שם כאן, אתה שם את זה כאן, הוא חייב לחסום אותך, ואתה עושה כאן את אותו מזלג בדיוק. אז אתה יכול לעשות בדיוק את אותו הדבר, רק שאתה שם את האיום בפינה ולא כאן. עכשיו, מה בנוגע לפינה הזאת? ככה שאתה לא יכול ליצור שום איום דרך האקסים שם. אז ככה, אז אתה פשוט יצר איום באחד מהבאים האלה בדרך הזאת. אתה שם באחד הפינות. לא משנה איזו פינה, ואז הוא חייב לחסום אותך ואתה יוצר את המזלג הבא. שים לב, זה לא משנה איפה הוא שם את העיגול שלו, כל עוד זה באחד הפינות, אתה צריך לשים באחד הפינות האחרות. נגיד הוא שם פה ואתה יכול לשים כאן, אבל כאן יש מזלג, אותו דבר הפוך, וראינו כבר מה לגבי הוא שם פה. אז זה לא משנה מה, אם הוא שם באחת הפינות, אתה יכול לשים באחת הפינות האחרות. וכאן כבר ראינו, נכון? המזלג. עכשיו, מה קורה אם הוא שם באמצע? זאת האפשרות היחידה שלו לעשות אקו במשחק. אתה עושה את זה, ואז בעצם אתה מונע ממנו את האפשרות לשים פה או פה. כי אם הוא ישים באחד מאלה, אתה עושה מזלג. אותו דבר גם הפוך. בסדר? נהדר. אז הוא חייב לשים באחד מאלה, כדי להמשיך. הוא שם לדוגמה כאן, אתה חוסם אותו עם איום משלך, אז הוא חייב לשים כאן עם איום משלו, שם כאן עם איום משלך, הוא חוסם ואתה שם כאן וזה טקו. כביכול היריב אין שום דבר לעשות נגד הטקו הכפוי הזה. אז זה בנוגע ל-X, אם לא הבנתם אתם יכולים להמשיך לתרגל את זה, ובנוגע לעיגול. בנוגע לעיגול כבר ראינו שאם הוא שם X כאן באחת הפינות, אתה מחויב לשים באמצע. ואם הוא שם כאן, אתה תשים באחד מאלה, וזה בטוח יהיה תיקו. ואם הוא נגיד שם פה או כאן, אתה פשוט תחסום אותו, הוא יהיה חייב לשים כאן, וכאן זה כמעט לא משנה איפה תשים, זה ייגמר בתיקו. שים לב לאיומים, כן? ברור. אז זה לגבי מה אם הוא שם באחד הפינות. אם לדוגמה הוא שם, אם הוא נגיד שם כאן, באמצע, אתה חייב לשים באחד הפינות. כי אם לא תשים באחד הפינות, הוא יכול למזלג אותך. אז אתה חייב לשים באחד הפינות. אם הוא שם כאן, אתה חייב לשים באחד הפינות. ולא משנה איזה איום הוא יוצר, אתה חוסם אותו,
כאן אתה חוסם אותו, צריום, חוסם, וכאן זה דקו. כל דבר כמעט, כל איום אפשרי כאן. שימו לב, זה לא משנה מה היריב עושה, כל איום פשוט המטרה היא, רגע לא, כל איום פשוט המטרה היא לחסום ואין כאן כלום. אז זה לגבי מה אם הוא שם באמצע, מרכז. בסדר? עכשיו, דבר אחרון, אם הוא שם באחד מאלה. אם לדוגמה הוא מתחיל כאן, זה לא משנה, אתה תמיד תשים במרכז. בסדר? ככה שאם הוא ישים כאן, אתה פשוט לא יודע, זה כמעט לא משנה איפה אתה תשים, ואם הוא יצא איום אתה תחסום, איום אתה תחסום, איום משלך חוסם, ואז כמעט לא משנה איפה הוא שם, זה בעצם נגמר בטקו. ככה שעיגול זה כמעט רוב הסיכויים שזה יהיה טקו, ו-X גם טקו. אז ככה בעצם, אם אתה עובד לפי השיטה הזאת, אתה לא יכול להפסיד בכלל ב-X עיגול.